ידע כי האצילות הן יוד ספירות ונחלקות בזה הסדר. ספירה ראשונה כתר, והוא אריך אנפי. ספירה ב' וג' הם חוכמה ובינה, ונקרא אבא ואמא. ו' ספירות אחרונות הם חגת מהי, הם הנקרא זעיר אנפין דחורה, ומתחלקים ליוד ספירות פרטיות שבו. ספירה יוד היא מלכות הנקרא נוקפה דזעיר אנפין, וגם היא מתחלקת ליוד ספירות פרטיות שבה.
Thank you.